היי, אלופה. תפיל לי את אבא. מה יפיל אותי? מה אני יודע לעשות? חוץ מלהפריע להם, אני לא יכול לעשות פה כלום. היום באנו, הבאתי אותם איתי, כן. היום באנו לפה, הם ראו את הבית, קיבלו את השוק של החיים שלהם. התחיל להריד להם קצת הפחד. הם מפחדים להגיע לפה. יהיה כל מה שהיה. וכאן הוא נעלם. רונן, לאן להגיע? איפה החדירה? רונן, לאן להגיע? אשכרה מחזיר אותך לתאר. זה התחיל בשש וחצי בבוקר. התחיל לי צבע אדום, אזעקות של צבע אדום. מאיר את הילדים, מכניס אותם לממד, הצבע האדום לא מפסיק. לא עוצר. ממש לא עוצר. אני אומר, טוב, אני הולך להתלבש. אתם נשארים פה בממד, לא יוצאים. אני חוזר חזרה לחדר שלי, לוקח את המדים של הכיתת כוננות, מתחיל להתלבש, ושולח הודעה, כרגיל. אני על מדים, מוכן להקפצה. אני עוד לא מניח את הטלפון, עוד לא לוקח אפילו את הנשק עליי. אני מקבל את ההודעה, יאיר, יש לנו חדירה, קח את רכב ממני רומנו, יש חדירת מחבלים בעיר, קח נשק, צא. דרך השכונות נסעתי לכיוון התחנת משטרה. הגעתי עם הכיוון הזה. מכאן, איך שעברתי את הפח, הגעתי לאזור הזה של חניית נכים, אני רואה אותם על הכביש לתחנה. רצים שם. חציתי את הכביש לשם, התחלתי לרוץ, הם קלטו אותי, הם רצו לכיוון שלי, שתיים מהם, זרקו רימון. הם זרקו את הרימון, קפצתי לחומה הקטנה הזאת, התחבאתי אחריה, הרימון שכף פה על הכביש, לא התפוצץ. ברגע שהוא לא התפוצץ, הרמתי את הראש, התחלתי לראות לכיוון שלהם ככה מעל הראש, רוממתי טיפה, יריתי בשתיהם, משכו אותם לתוך התחנה. התחלתי להתקדם לכיוון, ולכוון את הכוח של הכיתת כוננות להגיע לאזור. אם אנחנו באזור התחנת משטרה, אז אם מישהו מגיע לפה שיגיע מכיוון היפר כהן, מפרדן, מכיוון היפר דן, יש פה ירי מסיבי מאוד חזק על התחנה, יש פה הרוגים ברכב כרגע. כרגע יש הרוגים ברכב, יש פצועים. פה זה הפעם הראשונה שראיתי את הרכב עומד. הגעתי אליו, ראיתי רק את שתי המבוגרים שירו בהם ברכב מקדימה. הייתי בטוח שרק שתי המבוגרים ברכב וזהו. בפעם השנייה כשיצאנו בריצה, אז הילדה צעקה. כן, חמודה, כן. אנחנו ניקח אתכם. בואי. אחרי שהוצאתי את הבנות, העליתי אותם לשם, היה שם ג'יפ צבאי. העליתי אותם לג'יפ הצבאי, חזרתי אליהם להילחם. בזמן שאני רץ לכיוון ההוא, אני רואה את רונן חוטף את הכדור, עוזב את המקום, רץ אחורה אחרי הפח הכתום, נשכב שם. יריתי עוד כמה כדורים לכיוון שלהם, הסתכלתי שמאל לימינה, הבנתי שאני כבר נמצא שם לבד מולם. מרטין היה באזור ההוא, רצתי אליו. שוב פעם, עוד הפעם, ניהלנו איזשהו קרב, הוא רץ לפח הכחול ההוא שנמצא שם, אין לי מושג למה. יכול להיות, היה לו מעצור בנשק, הוא לוחם ברמה העליונה. הוא רץ לשם, ושם ירה בו הצלף מהגג. עליתי לפה למעלה, ואז ראיתי את רמי שוכב כאן על הכביש. רמי כהן השוטר פה.
בחניה הזאת חנה מיניבוס, אבל משגרחה הזאת הוא זכה לכיוון המיניבוס. הוא ביקש להזמין סיוע, פינוי מוסק. התקשרתי, אף אחד לא יכול להגיע. לא היה מי לדבר. הבנו שזה רק אנחנו. אז אתה יושב ואתה נלחם, אתה רואה שזה נופל, וזה נופל, וזה נופל. הייתי בטוח שמפה אני לא יוצא. אני לא חוזר הביתה. במקרה הטוב, אני יוצא מפה פצוע. בימים הראשונים אתה לא מבין את זה. לוקח כמה ימים להבין את זה. קשה לקלוט דבר כזה. כשהמתיחות ירדה מ-100 ל-0, אז התחלתי להרגיש את זה ממש בגוף, בצורה שנהייתי ממש חולה. קרסתי לגמרי. גוף שלי ממש קרס. אני עובד איזשהו לתא סוהר. עברתי הרבה בחיים, וגם שם עברתי איזושהי טראומה. אבל זה לא פרק אותי כמו זאת, כי עוד הפעם, זה ילדים, זה אזרחים, זה שונה, זה המשפחה שלך בתוך התופת. הפעם, המשפחה שלך קרובה, ממש קרובה לזה. אז זה אחרת לגמרי.